ליאורה דדי, תושבת קריית מוצקין, בת 46, מנהלת חשבונות במקצועה, היא הנשיאה הנבחרת, ולא, אלא רגשי נחיתות מול עשרות הגברים במועדון. מועדון רוטרי בעצם הוקם לפני 102 שנה בשיקגו, על ידי גברים, וזה היה מועדון גברי לחלוטין, לא אסור היה לקבל נשים. אני הצטרפתי למועדון לפני כ-6 שנים, והיום אני מכהנת כנשיאה הראשונה אישה. מועדון רוטרי קישון, אלו החדשות הטובות של היום, חילק אתמול 20,000 שקלים לילדי משפחות מצוקה עולים לכיתה א', 200 ילדים בקריית מוצקין, ים, ביאליק, אנסה וגם קריית חיים, נמנו כרטיס מגנטי לרכישת מוצרים בתחילת שנת הלימודים, תחת הרשתות המובילות. המדינה הזאת שלנו לא נגיע לכלום אם לא נזכור מאיפה באנו, דור חדש קורא את המקום. רוטרי קישון יקיים במוצאי שבת אירוע התרמה של כל הכנסותיו קודש לילדים בסיכון באזור חיפה והקריות. ישראל פלג, דובר רוטרי קישון, מספר על הערב. מועדון רוטרי קישון פועל למען הקהילה באזור הקריות למעלה מ-50 שנה, מטפל השנה בנוער בסיכון. לשם כך אנחנו הולכים ערב בהתרמה הגדול שכל הכנסותיו מיועדות לסיוע לנוער בסיכון. הערב יערך במוצאי שבת במלון חוף הדברים בהשתתפות שר הרווחה, מר יצחק בוז'י הרצוג, ראשי ערים, תורמים מקהילת עסקים בצפון. את הערב כמובן ינעים דני סנדרסון ולהקתו. אנו מצפים לכל מי שהנוער יקר לו ונוטל את ההזדמנות לסיעה בדרך זו להיות שם. צפון או דרום או חיפה או תל אביב, מניה מים השיבולים שמסביב, האבא נגילה וסיגריה ונגילה בללייקה קקלינקה מקרנה גסולינה צ'יליבים צ'יליבום צ'יליבים בום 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 בום, תן לבבת המיקרופון ואיזה משהו טוב ללגום על הגל גבעתון סבלימינל, כובשים את המצדים הם חומני מגדל, ושיר יום הולדת לארצנו הקטנטונת, מגיע למזל טוב כי משנה קידומת, אך אין סיבה לדאגות, 60 זה כולה 6 בשנים של מדינות, אוהב מהלב וכותב לך גברת, אתה אחת ואין לנו אחרת.
שלום ולא לא התכוונתי למחלף באיילון עם צפון או דרום או חיפה או תל אביב מה נהיה מים השיבולים שמסביב אהבה נגילה וסיגריה ונרילה בללייקה קקלינקה מקרנה גסולינה צ'יליבים צ'יליבום צ'יליבים בום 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 תן לבבא את המיקרופון ואיזה משהו טוב ילבום על הגל גבעתון סבלימינל כובשים את המצדים הם חומה אני מגדל ושיר יום הולדת לארצנו הקטנטונת מגיע למזל טוב כי אם יש ענה קידומת אך אין סיבה לדאגות 60 זה כולה 6 בשנים של מדינות אוהב מהלב וכותב לך גברת אתה אחת ואין לנו אחרת לא רדתי, תושבת קירת מוזגנים עד 46, מנהלת חשבונות במקצועה היא הנסיעה הנבחרת. מועדון רוטרי קישון מקיים ערב גל החגיגי שכל הכנסותיו קודש למען נוער בסיכון באזור חיפה והקריות. זה הכל בשבילה. מועדון רוטרי קישון, אלו החדשות הטובות של היום, כנגד מול 20,000 שקלים לילדי משפחות מצוקה עולים לחיטה א', מטח.